יעל, את רוצה להגיד בוקר טוב? בוקר טוב. טוב, זה הסלון. עכשיו, זה שירותי אורחים. זה החדר המשחקים, כרגע גם מחסן. וזה כל הסלון. וזה המטבח, תגיד. מה, זה המטבח? כן. תגיד זה המטבח. עוד רגע, זה המטבח. זה המטבח. וזאת יעל? תראה לי. רגע, עוד מעט אני אראה לך את הכל, בסדר? את רוצה להגיד שלום? שלום. תראה לי. עוד רגע אני אראה לך הכל. תראה לי. יעל, עוד מעט אחרי, אני כבר מסיים ואני אראה לך את כל מה שאני עושה. אני פשוט מכין משהו לשרון, את ראית אותו פעם, אבל אני לא יודע אם את זוכרת אותו. טוב, זה הכניסה. מעין ספרייה כזו. זה השירותים של יעל. זה החדר מחשב, חדר עבודה. זה החדר של יעל. וזאת נועה. שבגדול היא קופי כמו יעל לפני 3 שנים. זה החדר שלנו.